הולך, יש לי פה היום מעבד i7-5930K, גם כן x99, LGA 2011 ו-3. המקס TDP שלו אמור להיות 140 ואט, ניסיתי אוברקלוק, אז אני מאמין שזה לוקח יותר. יש לו 6 ליבות פיזיות, 12 לוגיות. כרגע אוברקלוק שעשיתי לו זה 4.5 ג'יגרץ, חתיכת אוברקלוק, והוא עומד על 1.242 וולט. הוא 22 ננומטר, יש לו יותר PCI LAN מאשר i7-5820K, וגם אתם רואים הוא עושה אוברקלוק יותר גבוה. כרגע בזיכרונות אני נמצא על קוואד צ'אנל 32 ג'יגה DDR4, אני כרגע נמצא על 2133. למרות שהקיט עצמו הוא 2400, פשוט לא הפעלתי XMP וכמובן בטח אפשר לעשות לו אוברקלוק, אבל זאת לא המטרה שלי כרגע. כרגע הקירור עצמו הגיע לי רק עם מעבר אחד, לקחתי שנייה מהמחשב שלי עם מעבר גם כן נוקטוע, אתם רואים אם הוא לא יושב אחי, היה טוב בו, וגם כרגע אין לי את הברגים פה למטה, אני אשיג את זה בהמשך. בכל מקרה, הנה זה הטמפרטורות באיידל, משהו כמו 30 מעלות. שני המעברים כרגע על מקסימום ספיד, זה בין 1450 ל-1500 RPM. כרגע המעבד עצמו באיידל, אפשר לראות הוא 4.5, בואו נריץ. הנה הוא סיים. אז הסקור שקיבלתי 1292 ב-R15.